קובי? קובי, מה זה, אחי? זה ההוא מעלין שבבת ים. חילצנו אותו משם. לא נכון, מה זה פיגוע? נראה לי יותר רצה לברוח וברח לו הגז. לא יצא לו טוב. נראה רע. רע מאוד, אחי. אפילו לי היה קשה עם זה באמא. אז ראיתי שברו את הטיילת. כן, נו, אחי, מסורת של שנים, זה היה ברור. אני אומר להם, יהיה בלגן בטיילת, ולא מקשיבים לי. הם נתפסו על הגבול, אתה מבין? שמו את כל הכוחות שם. מרציאנו, תגיע למיון, דחוף. מגיע. מה שלום הבא? לא מתעורר עדיין. הרופא אומר חצי. הכינו אותי כבר לגרוע מכל. כן. אני מאמין שאבא שלך יצא מזה בעזרת השם, וגם אתה צריך להאמין בזה. אין ייאוש. לא מוכן לאבד אותו, קובי. אתה לא, מה פתאום, אחי? אתה תראה שאתה לא, אבא שלך איש חזק, ואני אומר לך שזה יהיה נס. וכשהוא יתעורר בעזרת השם, הוא יעשה הגומל ואנחנו נעשה על האש. אנחנו נפתח לו שולחן מלכים וכל השכונה תבוא. ואתה תחייך כל כך חזק עד שיחב לך בזמן שאני ואתה שרים אחוזת שבת. יאללה. אוהב אותך, אחי. תודה. וזה לא אומר שצריך לוותר להם. כן. אני הייתי מתחיל לדאוג במקומם. דיר בעל הקווים. לא לבד. דבר איתי. יניב! יאללה. וואי, איזה כאב בטן. אני לא יודע, אבי. בחייאת אבי, למה אני? אני לא מתאים לדברים האלה. בוא נשחרר את זה, יש לי קקי. יאללה, סייני, בנו, נשים לך אחת. די, נו, אני לא מתאים לדברים האלה, בחייאת אבי. שתוק, נו. הנה. טוב, תקשיב, אתה מתקשר למספר הזה, קובע איתו פה. הוא יבוא, יזרוק את הסחורה וזהו, נגמר. ואיפה אתה תהיה? אני פה במשאית, מצלם אתכם, אל תדאג. שלא יחטפו אותי היום, בחייאת אבי. מי יחטוף אותך, שימפנזה, נו? אתה כולה קונה קצת קוק, מה יש לך? מי משטרה? אני המשטרה, יא סתום, אני. יאללה, תקשה. אבל תזכור, רק אם הוא שואל אותך מאיפה קיבלת את המספר, אתה חבר של סמי שמכיר את האופיק. יש? סבבה, אז אני עושה דמות. מה דמות? כן, אחי, אני עושה דמות, שלא יזהרו אותי. שום דמות, יניב, מה יש לך? אתה מתקשר, אומר מה שאמרתי לך וזהו. יאללה, בלי שטויות. תגיד לי, מה, אתה סתום? מה אתה עושה? יניב, מה, אתה אבל? תקשר כבר. תביא לי אותו. השם ישמור. מה המצב, גבר? אתה שומע? זה חבר טוב של סמי שמכיר את האופיק. אני פה מחכה לך מחוץ לשער, אתה מגיע עם 2, אתה מארגן אותי, במשהו טוב? יא חביבי. מי זה? מה מי זה? זה בן מוחה מדימונה. זה חבר טוב של סמי שמכיר את האופיק. יאללה, יא אח שלי, אני פה מחוץ לשער, תבוא אתה עם 2, משהו טוב. אני מחכה לך, יאללה, להתראות, תתקשר אליי. סלמת. הולך, יא אבי. בחייאת אבי. היה טוב. בן מוחה מדימונה? כן. באמא שלך? כן. מה כן? מה, אתה דפוק? עזוב, אחי, אני גאון. זה מספיק רחוק בשבילו לעלות עליי. יאללה, סע, בן מוחה מדימונה, סע. בוא ניסע. נו, פמפם. כן, צריך להתחמם קצת. פמפם אותו. אתה רוצה לצאת לדחוף? אתה רוצה נשים לך אחד לפרצוף? כן. אבי. מה קורה? מה המצב, פולומבו? מה? מה שלום אבא? מצטער שלא יצא לי להגיע לבקר. זה בלגן פה.
בדרך ללוד, טירוף שם. כן, אני יודע, ראיתי בחדשות, הכל טוב. מה מצבו? חצי חצי. אבל מתפללים לטוב, בעזרת השם. שמעתי תקרית ירי משהו. כן, ערבים. פיגוע או מסר? נראה לי מסר. יפו? משפחת אבו פארס. כן? שמעתי עליה. סלבס משהו. תסלם. אז אני רוצה לבקר אותם ביחד איתך ועם כולם פה. מה אתה אומר? מה זה לבקר אותם, אבי? אתה יודע, נו. ביקור פתע אצלם במגרש. אני מבטיח, אתה לא תתאכזב. עליי. ומה נמצא שם, אבי? שמים בליינד. אמל"חים, כסף מזומן, כל הקופה. סמוך עליי. אתה יודע מה? קח, תראה. מה יש פה? וואלה, איזה 1200. ממתי זה? היום בבוקר. זה על השער שלהם. אני אומר לך, אתה תמצא אוצרות פה, לומבו. לא יודע, אבי. לא יודע. תגיד לי, מה, זה לא מספיק לך? אה? וזה שאבא שלי שוכב בבית חולים כי השרמוטות על ירו בו, מה, זה לא מספיק מלם בשבילך? יש לך הוכח שזה הם? בדוק, נו, זה רק הם. חותם לך. יו, זה מהבית חולים. אני יכול שנייה? בטח, בטח, תענה. הלו. כן, זה אבי. שלום וברכה, כן. מה? אבי, מה? אבי. Meet you soon, Baba. ויקו, הילד, נשמה שלי, מה שלומך? בסדר. אמא איפה? אמא לא פה. עכשיו הייתה פה. אמרה, היא צריכה לחזור. אולי תקרא לה. אבא. אמא לא איתנו כבר הרבה זמן. היא לא פה. איך יכול להיות? אני אומר לך שהיא הייתה פה לפני שעה, ג'אנה. היא אמרה שהיא צריכה לרדת. תקרא לה, אני צריך אותה. ויקו. אני דיברתי איתה, ברא. מה היא לבשה? היא לבשה את החסאית הזה עם הנקודות, עם החולצה. עם הטריקו ירוקה היה ותחרה בצורת וי? אמת, זה. כן. נו, והיא אמרה עוד משהו? אמא אמרה מירי נחמדה מאוד, מאוד נחמדה. מה היא אמרה? אבא? אבא, אמא אמרה שמירי נחמדה? זה מה שאומר לך.
נו, איך האוכל? Esta comida tiene ganas de vomitar. כן, אה? יש ברירה. זה גם נכון. טוב, תאכל, תתחזק. אבא, אני חוזר לבסיס. כן, יש לנו היום בלילה פעילות מבצעית. פעילות מבצעית? מה זה? איפה זה? פה קרוב, ביפו. אל תדאג, שומרים עליך, אבא. אני אחזור בבוקר, אני אגיע לפה דוח. עוד פעם אתה מסתבך עם הערבים האלה. עוד פעם אתה רוצה שיראו בי. פעם אחת לא מספיק. אבא, פעם אחרונה שמישהו ייגע בך, מילה שלי. צבא הטוב ביותר בעולם שומר עליך, הכל טוב. אינשאללה, אינשאללה. תביא קצת קולוניה נשים, שיהיה קצת ריח טוב פה. ולאדם. בוא, חלדיוק את אירוע, שאלוהים ישמור אותך בעזרת השם. שתלך בדרכים טובות, שתשמח אותי, שתשמח את אמא למעלה בעזרת השם. אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, איז'י קומיו. תודה רבה לך. יאללה, אבא, תרגיש לי טוב. תודה שאתה בא לבקר אותי. אל תעשה בעיות, אה? לא, תאכל, תתחזק. תודה נשמה, תודה. יהיה בסדר בעזרת השם. יאללה, ביי, אבא. כוח עם מוקן אחד, שתי קטנות לפריקה. מה זה, יש פה ריח של בית כנסת? נראה לי זה מאבי פה. לא, כמו של סבא שלי בכיפור. אבי, תעיף את הפלאפון שלך לפני שאני שובר לך אותו לחתיכות, לא הבנתי. מה, אתה טירון? אל תיגע, טמבל, אל תסתמו את הפה שלכם, שתכף תהיו מוכנים. שקט! אמרתי פשיטה שלך, אה? אני התבשמת, התגנדרת, לפחות תהיה מוכר, זה יעבור. אבי, אתה מוביל את הכוח. מה? אל תדאג, אני מאחוריך. למה, אתה בטוח? תן לי להוביל, אתה רציני? אתה מוכן לשבת ושקט לסתום את הפה שלך, עשו מה שאומרים לך? תודה. שב. ג'ינג'י, אתה חותך. דקת פריצה אצלך. קיבל. יאללה, הנה הרגע. הלאה, בוא נזיין אותם. כל הכוח תהיו מוכנים. עוד דקה יוצאים. אבי ברכה מוביל את הפריצה. פעל. צוות אליי, אני רוצה שתיים יש שם חפירה. פה, כל הספות לייט, הבנתם? להרים אותם. שניים בתוך החדר, כל החדר בחוץ. מה הבעיה? תגיד לי מה יש פה? מה אתם עושים פה? אל תצטער, יש לנו צו, תירגע. שב בשקט. מגיע לי לדעת מה קורה פה! אני לך את הכל, אמרתי אל תצעק. עוד רגע מסביר לך. שב! רוצה לעשות אותך באזיקים? שב רגע. תכף מסביר לך את הכל, שב. תקשיבו, תהפכו הכל, אני רוצה הכל בחוץ. את הספות, מתחת לספה, מעל הספה, בתוך הספה, הכל. להפוך הכל. יאללה, לחפש. יאללה, קדימה. יאללה, נו, לחפש לא בחרון, לחפש. משטרה, יש פה מישהו? יותר עמוק ברבא, אנחנו נתפוס את השרמוטות האלה, יפה. הלו. ניגח פה, זה המשפחה שלי. מה כל מה שהרס הזה? תירגעו. אבי, תירגעו. שלך?
שו יסמק. חמד אבו פאריס. ואיך קוראים לך? אני סמל אבי ברכה. יש לנו פה מידע מודיעיני לחשד להחזקת סמים ואמל"ח. אהלן וסהלן, סמל אבי ברכה. בואו כנסו, תפדלו, נעשה לכם קפה. לא קפה ולא בטיח. אתה רוצה לספר לי משהו לפני שאני מוצא? תספר לך? מה לספר לך? מוחמד. אל תשחק איתי משחקים באמצע הלילה. לפני שאני הופך את המקום, אתה רוצה להגיד לי משהו? זה יעזור לך אחר כך, סמוך עליי. לא משחק איתך משחקים. אתה חתול ואני עכבר. חפשו מה שאתם רוצים, כמה שאתם רוצים. אתה בטוח שאתה לא רוצה קפה? אולי מישהו מהחיילים שלכם כן רוצה קפה? הבנתי. אתה רוצה ככה? אין בעיה. כולכם עכשיו לקיר. כולכם לקיר אמרתי, נכון? לך לקיר. זוז לקיר אמרתי, אל תחייב. תוציאו כל מה שיש לכם בתחתונים, בגרביים, בכיסים, הכל. אל תסתכל עליי, לך לקיר אמרתי, נכון? יאללה, תעודות זהות. יאללה, אל תסתכל עליי, נו. מאיר. יש לי תחושה על החדר הזה. לך לשם, תוציא משם הכל. הכל. אתה בטוח? אני בטוח, יאללה. אל תשלח אותי סתם, אתה בטוח? מאיר, מצידי תוציא שם את הבלטות. יאללה, נועל 5, לך. יאללה, תעודות זהות. אני לא יודע אם אתה צריך הזמנה אישית. תביא תעודת זהות. תפדל. אל תזרוק לי אותה. תביא לי אותה ליד. גם ככה לא שווה כלום. כך. גרמניה. תירגעו! אדוני, השוטר שלך מדבר אלינו לא יפה. אני רוצה להתלונן עליו. תקשיב לי טוב, יא בן זונה, אבי! אני מאבד את הסלונות ואני אגמור אותך. אבי, זוז אחורה. אל תשחק איתי משחקים, אבי! יא טמטם, אל תשחק איתי. תירגע, אבי, תירגע! תירגע! מוחמד, דיר באלק, אתה על הגבול. לא, אני לא על הגבול. אני על יפו. הבנתי. תאמין לי, חלום שלי לתת להם פקודה פה, יפרקו לכם פה את כל העצמות. אבל מה? קלעתי פה כבר את כל המצלמות שיש לך פה. אתה יודע מה גם עוד ראיתי? בוא תראה, אתה רואה שמה? שמה יש לך פינה שהיא לא מכוסה מספיק. מה אתה אומר, אני ואתה נעשה איזה טיול קטן? לא. טוב לי פה. אחד, שרקנו את הבית, לא מצאנו כלום. קיבלתי. אבי, בוא רגע. בוא רגע, בוא רגע. אין פה כלום, אנחנו מקפלים. מה כלום? כלום, נדה, כלום, אין פה כלום, אבי, מה אתה לא מבין? לא יכול להיות. רגע, מה, הפכתם הכל? הפכנו את הכוש עם אמא של המקום, מה אתה לא מבין? עכשיו, או שאתה אידיוט, אתה לא אידיוט, או שיוצא לך וואחד פרטיה פה. קולומבו, תקשיב, אני בטוח שיש פה ים בסמים. אבי, תאמין לי, אבי, אבל אני ראיתי בעיניים. תסתכל עליהם, תסתכל. אתה רואה איך הם רגועים? הם ידעו שאנחנו באים. שלהם אמא שלהם ארס. כוח אלמוג, כאן אחד, קבלו, קיפול. רגע, מה קיפול? קולומבו, חכה שנייה, תן... קיפול. קולומבו! קדימה, לעלות לרכבים. ערן, אור, נו, עומר, חכה שנייה, תקשיב, אני בטוח שיש פה משהו. אבל... ג'ינג'י! אחלה פשיטה, אבי. הוא כוף לנדד, הוא. עשית את הפדיחה שלך להם. אפס. לא יכול להיות. לא יכול להיות. לא יכול להיות. בטוח זה. זה יכול להיות.
אני יודע שיש פה, זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות! חייב להיות פה! חייב להיות פה משהו! זה לא יכול להיות! אבי, מה אתה עושה? זה לא יכול להיות! אבי! אבי! עכשיו, מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? תירגע, אבי! תירגע. אמרתי קיפול ולרכבים. הבנת? שנייה, פולומבו, שנייה, בדקתם באופנועים שלהם, בכיסא, בבלטות, בארונות, בדקתם בבלטות, הבלטות שם בתוך הבית. פולומבו, זה בבלטות, תקשיב לי, בבקשה, תקשיב לי, זה בבלטות. אבי, תקשיבי טוב, תירגע. בסדר? הכל טוב. בוא. שנייה, פולומבו, בדקתם סופר עד 3, ואתה ברכב. הבנת? פולומבו, תן לי 5 דקות. 1. פולומבו, 5 דקות, בבקשה, 5 דקות אני מוצא לך. 3, תעלה לרכב! תעלה לרכב! אבי, תעלה לאוטו! תעלה לאוטו! זה בשבילכם. כל פעם שתבוא אנחנו נעשה לכם כאן שמח. לילה טוב. לא לרכבים. תעלו. לילה טוב, סמל אבי ברכה. מגח, בן זונה! מצודה כאן אחד, כמה קטנות אנחנו אצלכם. איזה פניך, אבי. קפצת חצי פלוגה על פרש. אני במקומך, וואלה, קובר את עצמי. מאיר, אני לא עכשיו. בוא, אני אגיד לך את האמת, אחי. דווקא הוא נראים לי אחלה משפחה, באמת. חבל שככה סתם הרסנו להם את הבית. מתחיל להרגיש רע עם עצמי. מאיר, חלאס, נו, שחרר אותי, לא עכשיו, די. תשמע את האמת? אתה בכלל נראה לי כמו איזה עבריין. סתם בתחפושת של שוטר. אבל אולי זה רק בתיאוריה שלי, אבי. מאיר, שיורדים, אתה מת! מת, אני מזיין אותך! מת שתיגע בי. סתמו את הפה שלכם! סתמו לפני שאני מזיין אתכם, סתמו את הפה! דממה! אף מילה, שמעתם? עמק! צדק כאן אחד, מחפשים לבסיס. אבי, עוד פעם אתה עם הפלאפון? עוד פעם אתה עם הפלאפון? מה יש לך כבר? חלאס, אנחנו בבסיס, שחרר ממני! מה זה קשור? עוד לא ירדת מהציוד, אתה עדיין במבצע, אתה מבין את זה? יא אפס! יא טירון אחד! אני אזיין אותך! סתום את הפה! שתוק! אני מזיין אותך! שתוק! אבי, אתה בסדר? אבי, אתה בסדר? מה עשית? אבי, פלומבו! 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 תירגע, תסתכל עליי! אתה בבסיס, תנשום, אבי, דני, תקרא לחופש, דני! תירגע, תסתכל עליי, אתה בבסיס, הכל בסדר, תסתכל עליי, תירגע, תנשום, אתה בבסיס, הכל טוב. אבי, תירגע! תחזיק אותו! תוריד אותו! תירגע! אבי!
תירגע, תירגע. מאיר! שלום אבי, מה שלומך? איך אתה מרגיש? אז איפה אני? כרגע אתה במרפאה בבסיס. אתה בסדר, הכל בסדר. היה לך התקף חרדה. נאלצנו להזריק לך מורפין כדי להרגיע אותך. איבדת הכרה לרגע ועכשיו אתה פה. משהו כואב לך במיוחד? לא, אני מרגיש טוב. קצת חלש, אבל אפשר להירגע, הכל בסדר. יופי. שמח. תנוח, תירגע. אתה יודע, אני אפילו יכול לקום. תשכב, הכל בסדר. תירגע. תנוח, אבי. עדיף באמת שלא תקום עכשיו. לאט, קח את הזמן. מה זה, איפה הנשק שלי? איבדתי את הנשק. תירגע. אצלנו, הנשק שלך אצלנו. תירגע. תנוח. הכל בסדר, אצלנו. תירגע. מה קרה? קרה משהו? אתה לא זוכר מה קרה? כלום? הכל טוב, תקשיבו. אני זוכר שהיה לי איזה התקף קריזה קטן על מאיר. אני מודה, הוא שיגע אותי. אבל הכל טוב, אני אסדר איתו את זה אחר כך. אני בסדר, באמת, הכל טוב. אני בטוב. אפשר רגע איתו, דוקטור? תשמע, אבי, אתה קורא לזה התקף קריזה קטן, אבל זה היה התקף קריזה גדול ומסוכן. באמת? אבל איך? אני זוכר שלא הצלחתי להגיע אליו בכלל. תקשיב, אבי. אני חושב שהדבר הכי נכון עכשיו, תלך לנוח, תתאושש, תתחזק, תבוא ונדבר. תקשיב, אני מת כבר להעיף מעלה את כל החרא הזה ולהראות לך שאני בסדר, פולומבו. אני בסדר. ואני יודע שזה יכאב לי, אז אני עוצר. אתה רואה, אני אפילו בשליטה. זה היה חד פעמי, אני מבטיח, אני בסדר. אתה יודע מה? סבבה. יאללה, אני לוקח כמה ימים חופשה ואני חוזר אליכם אש. מה זה אומר? תקשיב, אבי. אני יכול לנסות להחזיר אותך אלינו. וגם זה אולי. ואם אני מצליח, זה בלי נשק. מה בלי נשק? מה, כאילו ג'ובניק? לא הבנתי, מה, אני חוזר להכין לך קפה? לא, אל תגזים, אבל כן עבודה קצת יותר משרדית. אולי נרגע לך משהו בדוברות, אתה יודע, תוכל לצאת הביתה יום-יום, בסיס יומי, ככה קצת להקל עליך, אבי. רגע, מה, אני לא מבין. מה, כאילו, זהו? נגמר? יצאתם אותי ממג"ב?
לא מוציאים אותך ממג"ב. נותנים לך, אבי, שתי אופציות, אוקיי? אופציה אחת, אתה חוזר, אתה מסיים את השירות שלך, בלשכת ממ"ר או לא יודע איפה, אבל בלי נשק. אופציה שנייה, אתה יוצא לפרופיל 21. מה, כאילו נפשי? כן. מה, וזה סופי? ויתרתם עליי? אתם לא רוצים לקבל אותי יותר כלוחם? אבי, תקשיב. אתה תשאר לוחם כל החיים שלך, אתה מבין מה אני אומר לך? חלאס, נו, את זה נתעסק. נו, פולומבו. מה אתה בא להגיד לי פה, אחרי כל מה שעברתי, הגעתי לפאקינג אלמוג ובסוף אני יוצא ל-21? זהו? קיבלתי חותמת לכל החיים שאני משוגע? לא משוגע, אבי, לא משוגע. לא כשיר נפשית. וואלה. אני פגום, נכון? מקולקל, דפוק, נכה, מה זה לא כשיר נפשית? פולומבו, אני דפוק, תענה לי, אני לא מבין, אני דפוק. אבי, תקשיב. מה שקרה זה אירוע חמור מאוד ומסוכן מאוד שאי אפשר לעבור עליו בשתיקה. עם כל הרצון הטוב להשאיר אותך ביחידה, אי אפשר, זאת עוד אופציה. אתה לא מבין בכלל עם מי דיברתי בשבילך. מצטער, אבי. תקשיב, אבי. אתה נותן עכשיו תחת הרבה לחצים. אני מציע לך שחרור מוקדם. תושש, נקט את הראש, תחזור אלינו, תסיים את השירות שלך כמו שצריך, מה שנשאר לך. תצא לחופשי. או שאתה משתחרר עכשיו. אלה שתי האופציות. עכשיו זה בידיים שלך, אבי. איך תהיה קצת עם אבא? תכיר את מירי. טוב. אני אזוז. נדבר איתך. יאללה. אביקו, איפה אתה פרסיאדו? הנה עכשיו אמרו לי הרופא שאני משתחרר, אולי תבוא תיקח אותי בחייך. היידה תבוא. גברת עם סלים. מה זה? מה אתה עושה פה? מה? יאללה. לא הבנתי. מה אתה עושה פה? רציתי להפתיע אותך בבסיס, אבל הגברת יצאה חמשוש. אז ארגנתי את הכתובת שלך מוויקי החמודה. ויקי, ככה מאחורי הגב. שיתפה פעולה יפה. וואו. יפה, לא ציפיתי. זה שאת לא מצפה לי, זה כבר בעייתי. מה, זה א' ב' של הג' ד'. אני בכל מקום. התכוננת על המשפט הזה? בטח, נו, מה? אבל למה את צורפת אותי? אז פה את גרה, נכון? אני לא עושה פדיחות, כן? כאילו לא הייתי בטוח, אני עומד פה שעה וכזה... ממש. זה המקום. זה המקום. טוב לנו. כן. טוב, אתה רוצה להיכנס? אני אחרייך, כאילו... תובילי. סבבה. יואו. אבל מה את צוחקת? תביא. יאללה, נו, וואי. תביא, נו. בסדר. לא, זה עליי. די. לא, אני מבקש, נו, בשביל מה אני מתאמן, תגידי לי. תני להשוויץ קצת, מה יש לך? החדר שלי מבולגן. מה? מבולגן. תראי את החדר שלי, את מתעלפת. Remember when everything was
תקשיבי, מה זה צריך להיות? איך לא אמרתי שאת ככה מציירת? אהבת? מה זה, אהבתי? יאללה. לא, אני מציירת מגיל ממש קטן, כאילו. ולימדת את עצמך. גם מציירת וגם שומעת תקליטים? איזה קטע איתך. נו, ברור, הכי טוב. מה, אני אשמע מהטלפון? כמו איזה לא יודעת מה? חד משמעית, תשובה טובה. יא טורקי עתיק, אתה בטח יש לך קלטות בבית. עלית עליי. אני שומר את העטיפות. מה, זה לא יפה? יפה. יפה. פעם הבאה אני אעשה לך ביקור פתע. תראה לי. קיבלתי. מאמי, מה את אומרת? אמא, אלו... אוי, סליחה. סליחה, אני לא תיארתי לעצמי שאת פה עם מישהו, אני ממש מתנצלת. לא. סליחה. הכל בסדר, אני מתנצל, אני הפתעתי אותה, היא לא יודעה שאני בא בכלל. אמא, תכירי, זה אבי. נעים מאוד. אתה זה אבי מבת ים, אבי? כן? נעים מאוד מאוד לי, אבי מבת ים, נעים מאוד. נעים מאוד, אני רואה שמאוד נעים לך, באמת. תודה רבה. יופי, נגמר. ממש סליחה שהפרעתי. לא, הכל טוב. גם קצת פתחתי. טוב, אני אברח מפה. אמא, ביי. ביי. להתראות. טוב, אז אנחנו נשכח מכל מה שהיה פה עכשיו. מבת ים. ואנחנו נתחיל מההתחלה. וואי, אני ארוב אותה. מה, לא אמרת לי אתה יוצא חמשוש? לא, זה לא בדיוק חמשוש. אני קיבלתי כמה גימלים. גימלים על מה? היה לי איזה התקף קטן. התקף חרדה? ככה אומרים, אני יודע. היה לי כמו שהיה לך בערך. וואלה. או שלא. אני לא יודע מה היה שם, כן? את לא מדברת איתי. אני לא יודע כלום. זה לא משנה, זה... הכל בסדר, זה בטיפול. מה זה בטיפול, מרי? מה היה שם? דברי איתי, נו? אתה באמת רוצה לדעת מה קרה לי שם? איזה התקף אני עברתי? ברור. נו, מירי, דברי כבר. מה היה שם? זוכרת היום חמישי שהיינו אמורים להיפגש בו? כן, אמרת שהיה לך איזה אירוע משפחתי בצפון, לא? אז לא. ורסנו לקח אותי לפעילות מבצעית, עלק. מערב לילי מסווג לחוליית שב"חים בירושלים. ואנחנו היינו מחופשים לזוג. מה הכוונה מחופשים לזוג? שאני הייתי אמורה להיות הדייט שלו. כאילו אנחנו זוג. לבושים יפה על אזרחי. אתה יודע, כאילו חלק מהסביבה היינו צריכים להתמזמז. מה זאת אומרת להתמזמז, מירי? מה זה אומר? אתה רוצה שאני אפרט לך? עזוב, אתה אחרי התקף, עדיף שלא. בוא נגיד ורסנו נכנס לתפקיד שלו מאוד ברצינות. מירי, מה הוא כאילו... לא. למזלי משהו, לא יודעת, הביא אותו באמצע והוא עצר. אחרת זה היה נגמר הרבה יותר גרוע. במבצע, מה איתו? לא היה שום מבצע, אבי. הוא עבד עליי, הוא המציא הכל.
סתומה ותמימה. לא מאמין. אבל למה? כי הוא סתם בן זונה שקרן שדיבר על ערכים בזמן שהוא חתיכת אפס שמונע מתאוות כוח ושליטה ואין בו טיפה אחת של אמת. זה למה. פאקינג ורסנו? פאקינג ורסנו. אבי? אבי, אתה בסדר? היי, הכל טוב. אבי, תסתכל עליי. תסתכל עליי, אני בסדר. היי, אני בסדר, תראה אותי. אבי? אבי, אתה בסדר? הוא מת. אוקיי, לא. הוא חי. היי, תסתכל עליי. הוא חי, והוא ישלם על זה. נכון? הוא ישלם על מה שהוא עשה, כי הוא פושע אמיתי שצריך לשבת בכלא. אתה מבינה מה אני אומר? הוא מת, אני לא צוחק איתך, הוא מת. אבי, חיים שלי, היי, תסתכל עליי. הכל בסדר. אבי, חיים שלי, זה לא שווה את העצבים שלך, תסתכל עליי. היי, אני כבר סיפרתי לכולם, אני סיפרתי לאמא שלי. החלטנו ביחד שאני הולכת להתלונן עליו במח"ש, הכל בסדר, זה בטיפול. חיים שלי, תודה שאתה דואג, אבל אני אומרת לך, הכל בסדר. אנחנו החלטנו ביחד שאני הולכת להתלונן עליו במח"ש. חיים שלי, אל תדאג, הכל טוב. אני יכול שנייה לשטוף פנים? סליחה, אני מצטער, אני באמת מצטער, סליחה. אני יכול שנייה? כן, ברור, בוא. פה, תקשיבי, הוא חמוד. אמא, חלאס, הוא באמבטיה, הוא שנייה חוזר, לך מפה. מה פתאום, הוא הלך? יצא, אמר לי להתראות, איזה מתוק, מה? תקשיבי. הוא הלך? יצא, אמר לי להתראות יפה. אבי? ילד מחונך ממש. אבי? כל הכבוד. אבי, מה אתה עושה פה? הבלת אותי. אין פה אף אחד, אל תדאג. רק אני. כן? באת בלי החברים הבת ימים שלך? רק אני ואתה פה. לבד. אז אני מבין שדיברת עם מירי. באתי להסתכל לך בעיניים. אבי, סורי. הילדה משקרת, היא חיה בדמיונות. מירי לא יודעת שקר גם אם צריך. אבי, אני אמרתי 1000 פעם שזה היה במסגרת תרגיל. אז מה עכשיו? אתה יודע, ורסנו, קולומבו הציע לי 2 הצעות מעניינות. לא היית יכול לעזור לי לבחור. נו. או שאני מסיים את השירות ללא נשק בלשכה, או שאני יוצא ל-21. מה אתה אומר? על מה ללכת? זאת אומרת 21, למה? מה, לא שמעת? אומרים אבי ברכה משוגע. לא כדאי להתעסק איתו. הוא מטורף. מה, אבי, אתה רוצה ללכת נקות עכשיו? זה הקטע? תשמע לי, אבי, תוריד אותה מזה ומהר. היא רק תפסיד. היא נלחמת בדברים שהיא לא תדע איך לצאת מהם. סמוך עליי. ואבי, תשמע לי, אל תחתום. אני אדאג להחזיר אותך למגע ושתישאר לוחם. אשכרה?
אתה יודע מה הדבר הכי טוב שלימדת אותנו? אתם תמיד יכולים להיות מוכנים. זה עדיין יפתיע אתכם. זה של יעקב. כמה יעקב אמרנו? 27. לא 28? לא. הכל עם גומיות סודר. צ'יקו, אבי בדלת. מה המצב, אבי? בסדר, איך אתה? אמרתי שאתה והחברים שלך המג"בניקים קפצתם לפארס. איך היה? תגיד לי, צ'יקו, מי גילה לנו פארס? על מה אתה מדבר? מישהו גילה לאבו פארס על פשיטה. לא היה שם כלום, צ'יקו. כלום. הוא חיכה לנו שנבוא וזיין אותנו, הפך לנו את כל המקום. מה אתה שואל אותי כאן, אבי? שאני אבין. אני שואל אם אתה יודע מי גילה לאבו פארס על הפשיטה. רגע. מה, אתם פה באיזה קומבינה? מה, סגרתם דין עם אבו פארס על הראש? זה העניין? תגיד לי, אתה יודע למה זה? לא, בגלל הקוק שהוא מאכיל אותך? לא, יא דפקט. זה בגלל שלא סתם את הפה שלו. אם עוד פעם אחת אתה או החבר שלך רומזים על זה שאני מלשן, נגמר הסיפור שלך. אני לא רואה אותך, אני לא מכיר אותך, אתה והזין הזה שמה מתים ואף אחד לא יראה אתכם ולא ימצא אתכם. אני ברור? צ'יקו, אנחנו עשינו טעות, אנחנו מצטערים. אבו פארס הזה כנראה חכם, אנחנו שרמוטה. תגיד לנו אתה מה לעשות, איך להיכנס בהם, אני איתך. תום את הפה! הלשון החלקה שלך לא תעזור לך. וגם שלך. נכון, אבי? אתה יודע, צ'יקו. שחרר. היום גיליתי שהמפקד שלי, זה שלימד אותי הכל בערך על מג"ב, על ערכים. וואלה, היה מודל חיקוי בשבילי, צ'יקו. בגד בי בסוף. תגיד לי, זה גם מה שקורה פה? תגיד לי אתה. למה אתה אסיר שלי? אסיר! שלי! שלי! אני אחתוך לך את הלשון ואני אבשל אותה. אתה מנסה אותי? אותי אתה מנסה, יא בן זונה! תוציא את הלשון! לא, תוציא את הפה שלך! אתה שלך יגיע! תקשיב לי פה. סטופ! אף אחד לא קרא לי מלשן. צ'יקו, דיינו, אני מתחנן. מה לא נתתי לך, יא סבל? דיינו, בבקשה, כמה אכתי אותך? כמה? מה לא נתתי לך? צ'יקו, אני מצטער. תראי את הלשון. תביא אותו אליי! תביא אותו אליי, יא בן זונה, יא שרדן. דיינו, אני מצטער. טוב,
מצטער, אבל שיקו בבקשה! מי זרק את זה? שיקו, אם עוד פעם אחת אתה מרים יד על הבן שלי, יהיה לך עסק איתי, ולא כדאי לך. הבנת? אבל מה אתה עושה פה? מה אני עושה פה? אני הודעתי לאבו פארז על הפשיטה. מה? וגם עשיתי איתו עסק. אני מציל אותו, והם לא נוגעים בך יותר. אתה לעשות עסקים עם ערבים, סלומון? זה לא עסקים, הרמנו. זה הבן שלי, זה הדם שלי, זה החיים שלי. ועכשיו תשחררו את קובי ואתה אביא קובו לפה. ומהיום אין לך עסקים יותר עם הילדים האלה. כן? כן. אתה סומך על הערבים שכבדו את ההסכם? בהצלחה, חביבי. אני סומך על בורא עולם, היידה. אני הייתי נותן לך ללכת בכיף, אבל אני לא יודע אם אני יכול להשתלט עליהם. הבאת אקדח לקרב סכינים, אקדח? אני בשביל הבן שלי, גם טיל אני אביא. אללה בלאניברסל. שחררו. תגיד לי, אבא, מאיפה יש לך אקדח? זה אקדח, אתה לא זוכר אותו, זה מהחדר שלך, אקדח סעסוע. נא, תראה, מסית. אין עליך, אבא, אין עליך. איזה תתאבן איסיקי, עם הבית שמסי, זה לא נדלק את האוטו. אולי... היידה. ולדם, ולדם. אבל מה שלא יוצא לנו לדבר, איך מה שלקחת את אמא? זוכר? עכשיו זה... עד שכבר הייתי טוב במשהו. מה זה? גם את זה אתה לוקח לי? מה הקטע, מה אתה בא להגיד לי פה? מה, שהכל היה טעות? די, אני מרים ידיים. נכנע, בסדר? ניצחת. אין לי מה לחפש פה יותר. קח אותי, כוסמיה, קח אותי. קח אותי, כוס רבק. אחי, היא מחפשת אותך בנרות, למה אתה מסנן אותה? לא יפה. קובי. אמרתי לה, רק פה אתה יכול להיות. למי? תראי, מה את עושה פה? איזה זוג יפה, יא רבי! יאללה, ילדים, יש לכם אישור לבלות, אני הלכתי. Love you, big. אני מצטער, אני מצטער על הכל. אני גם לא ידעתי על מה ש... אבי? הכל טוב. אבי, תסתכל עליי. הכל טוב. בסדר? לא טוב.
אני דפוק, מאיר, אני דפוק, אני ילד דפוק. פשוט ילד דפוק. מותר. לא מותר, לא מותר. אני סתם, באמת. הגיע הזמן להתעורר, לעזוב הכל, להתגבר, לשוב הביתה, לא לחפש מקום אחר.